חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על הכנת שפכטל אמריקאי לצבייה. בסרטים הקודמים אנחנו עשינו שפכטל אמריקאי ובסרט הזה אנחנו נעשה שיוף ונעשה סקירה על מלטשת שפכטל בוש GTR 550. בסרט הבא אנחנו נעשה צבייה של השפכטל הזה ואנחנו מתחילים. אז קודם כל ככה כלי מגיע במזוודה כזאת. בתוך המזוודה יש לנו את כל החלקים. אם אנחנו מחברים חלק הזה וחלק הזה, אנחנו נקבל מלטשת בגרסה מקוצרת שאורך שלה זה 1.10 מטר, ואם אנחנו נחבר מעריך אנחנו נקבל מלטשת בגרסה מאורכת שאורך שלה 1.70 מטר. אני גם הבנתי שאפשר להביא עוד מעריך כזה בנוסף ובכלל להגיע לאורך מעל 2 מטר. אז מבחינת החיבור, פה יש חיבור נקבה, הזנה חשמלית. כאן יש חיבור זכר, כאן הזנה חשמלית. מכניסים פנימה. תשימו לב, פה יש גלגלת. באמצעות גלגלת הזאת אנחנו יכולים לווסת את רמת ההידוק. חשוב שזה יהיה הכי מהודק שיש, כי גם יש את הוואקום של שואב אבק, יש את גם הזנה חשמלית, שזה יהיה בלי חופש פה. תשימו לב, אם יש טיפה חופש, אז פותחים לגמרי. לוקחים את הגלגל טיפה קדימה. עוד פעם סוגרים את הכרס וסוגרים את החלק הזה. עכשיו זה סגור היטב בלי חופש. כאן על הראש של המכונה יש כפתור ששולט בעוצמה של ואקום. 1. ואקום מנוטרל לגמרי, 2. ואקום בינוני לליטוש שיוף קירות, ו3. זה ואקום הכי חזק לשיוף של תקרות. כאן בקצה הידית יש עוד כפתור נוסף, הוא גם שולט בשסתום. על ידי פתיחה וסגירה של האוויר גם אפשר לווסת את הרמה של הוואקום. כאן על הידית יש כפתור הפעלה, שאתם מפעילים כפתור הפעלה, חשוב לדחוף ככה עד הסוף. וכאן יש את הווסת מהירות, אוקיי? הטווח המהירות הוא החל מ-340 סיבוב לדקה עד 900 סיבוב לדקה. אני בדרך כלל עובד שהכפתור אצלי נמצא במצב 2. כאן כניסה של השואב למכונה. כאן אני הוספתי חתיכת צינור. החתיכת צינור לא הייתה כאן, זה אני הוספתי אותה. עשיתי פה איזה אלתור, הדבקתי אותה עם הייטק בשביל שאני אוכל לחבר את השואב אבק של מירקה. פשוט אני משתמש בשואב אבק של מירקה והצינור טיפה צר, אז ככה אני פשוט מחבר, שם פה חתיכה של מסקין טייפ וזה מחובר. פשוט אני לא משתמש בשואב מקורי של בוש, יש לי שואב אחר, לכן אני נאלצתי לעשות את החיבור הזה. ככה ראש של המכונה, משתמשים נייר לטש 225 מילימטר. מבחינת הצלחת יש לה קשיחות בינונית, וכאן זה פט שהוא ניתן לחילוף, אפשר להחליף אותו ברגע שהוא נהרס. ואני הבנתי שגם בוש הולכים להוציא עוד צלחות נוספות בהמשך, יהיו גרסאות של צלחות שיהיו גם צלחות קשיחות לשיוף של טיח וכאלו. אז ככה, מבחינת היתרונות של המכונה הזאת, קודם כל ואקום מוריד מאיתנו עומס גופני, אנחנו יכולים לעבוד יותר, לייצר יותר עבודה, לעשות יותר מטרים ביום ולהרוויח יותר כסף. בנוסף, ואקום גם משפר ביצוע, בגלל שראש תמיד צמוד לשטח שאנחנו משאיפים, זה מוריד את הפקטור אנושי לעשות טעות.
כי הראש תמיד צמוד, הוא לא מקבל זווית ופתאום אנחנו עושים חתך על השפכטל. הוא נצמד על ידי כוח יניקה של שואב אבק, ואנחנו עובדים וראש תמיד צמוד. הוא עושה לנו את השיוף יותר טוב, שיוף יותר מקצועי. אז ואקום גם מוריד מאיתנו את העומס הגופני וגם משפר לנו את התוצאה. חשוב ששואב אבק יהיה מספיק חזק, כי הוואקום מאוד מושפע מהשואב אבק. בעצם שואב אבק מייצר לנו את הכוח יניקה. במכונה יש רק את המנגנון, יש פה שסתום, אבל את הכוח יניקה מייצר שואב אבק, וחשוב שיהיה שואב אבק נקי וחזק, שיהיה עם ניקוי פילטרים אוטומטי. חשוב שהפילטרים יתנקו תוך כדי עבודה. יתרון נוסף זה ראש גמיש. כשאנחנו עובדים, ראש באמת מאוד ממושמע, הוא מקבל כל מיני זוויות והוא ממש גולש על השטח שאנחנו משאיפים ומאוד נוח בעבודה. יתרון נוסף של המכונה הזאת זה מחיר. 1,300 שקל אני חושב, זה באמת מחיר מתנה. חשוב לציין שגם יש סרוויס של בוש, אחריות, זה לא איזושהי חברה לא מוכרת, זה בוש עם אחריות, עם אפשרות לתקן, לסדר, להביא חלקים וכולי. זה גם מאוד חשוב שקונים כלי, שיהיה סרוויס, שיהיה שירות, שכל פעם שיש בעיה שאפשר לבוא ויעזרו לך וידאגו לך. אז ככה, מבחינת הליטוש, אני סיימתי את הסקירה, אנחנו עוברים לעבודה עכשיו. תשימו לב, מי שראה סרט על מריחת שפכטל, עשינו פה שפכטל ממש חלק. ממש חלק, ככה שיהיה לנו כמה שפחות עבודה בשיוף. אז לכן עכשיו בשיוף אנחנו לא צריכים לעבוד קשה. אנחנו צריכים רק להוריד כל מיני חפיפות קטנות שלפעמים יש בין השכבות של השפכטל, וזהו, לא לנטש יותר מדי. אם יש איזושהי שריטה, לא צריך לנסות לשאף אותה, כי אנחנו נעשה פה בור. אם יש שריטה, עדיף לסגור אותה מראש, אם זה שריטה עמוקה. אם זה שריטה קטנטונת כזאת ברמת מקרו, אז אפשר לנטש אותה. השיוף הוא עדין, מינימלי, בשאיפה לשאף כמה שפחות. למה? בשביל לא להרוס את העבודה. כי גם בשיוף אנחנו יכולים להרוס את כל העבודה שעשינו מקודם. עבדנו פה קשה בשביל למרוח שפכטל עם סרגל ואחר כך עם מריד. לכן שיוף זה תהליך מאוד אחראי. אז בשביל לא להרוס את העבודה, מביאים תאורה, בשביל לראות מה אנחנו עושים. וזהו, סיימתי את הסקירה, סיימתי את כל ההסברים ואנחנו עוברים לעבודה. את השיוף של שפכטל אנחנו תמיד מתחילים מפינות פנימיות. את הפינות פנימיות בין שתי קירות אני משאף עם מלטשת ידנית מירקה אנדיקית. חשוב להדביק את הרשת ליטוש ממש בכף עם המלטשת. בשביל זה אני מניח את המלטשת על משהו ישר ושם את הרשת ממש בכף של המלטשת, ואת הצד השני של המלטשת אני סוגר עם מסקינג טייפ, בשביל שהצד הזה לא יעשה לנו שריטות במהלך הליטוש. ובצורה כזאת, בכוח סביר, בעדינות, עובר בפינה עם המלטשת ידנית ומבצע שיוף. הצד שני של המלטשת סגור עם נייר דביק, מסקינג טייפ, ולכן מלטשת לא מייצרת לנו פסים בצד שני. מלטשת מחוברת לשואב אבק, עבודה נקייה בלי אבק. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. ועכשיו אני מתחיל את הליטוש
עם מלטשת בוש GTR 550, שמתי נייר לטש 150, שזה נייר לטש יחסית גס, אבל זה נייר לטש שמיישר לנו את הפגמים במידה ויש, הוא חותך די יפה, ואם יש משהו לא ישר, נייר הזה מיישר את הפגמים. את השיוף אני מבצע בצורה כזאת שאני עושה שמיניות עם המכשיר. תשימו לב, מין שמינייה כזאת עם המכשיר, אבל זה לא קריטי לשאף ככה, מה שקריטי זה להסתכל ולראות מה אתם עושים. פשוט אתם צריכים להדליק פנס ופשוט לראות מה אתם עושים. תסתכלו כאן רק לטובת ההדגמה, אני מחזיק את המלטשת עם יד אחת על מנת להדגים את הכוח יניקה של המכונה שהיא נדבקת, ואפילו עם יד אחת אני מצליח להחזיק את המכונה. But I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts man. I could feel all of the turbulence and it's concern. מבצע שיוף בצורה של שמיניות, ובסוף עושה עוד פעם אחת הלוך חזור באופן מהיר, וזהו. פשוט הכי חשוב להסתכל מה אתם משאיפים וכמה אתם משאיפים. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. תשימו לב שיש אבק על השפכטל, כי שואב אבק לא מספיק לקחת את כל האבק, והאבק הזה מטה אותנו. לפעמים האבק הזה נמצא על השפכטל והוא מטה אותנו, זה נראה שכאילו משהו לא ישר. לכן כל האבק צריך לנקות עוד פעם עם שואב אבק ולראות שהכל בסדר, שאין איזשהו מקום שפספסנו, שהכל משויף ושהכל ישר ויפה. בנוסף חשוב להעיף את כל האבק, כי האבק מפריע גם לחומרים אחר כך להתחבר. גם למרות שאני עושה אחר כך צבע יסוד שקוף על השפכטל, אני אחר כך מורח בונדרול נקי על השפכטל לפני צביעה. בכל אופן אני עושה שואב אבק ומנקה את כל השפכטל מאבק.
בסוף עוד פעם עובר עם תאורה, רואה שלא פספסתי שום דבר, שהכל מלוטש, שאין איזשהו פגמים, שהכל בסדר. חברים, אז אנחנו סיימנו את השיוף. אני עשיתי כאן שיוף עם נייר לטש 150, שזה נייר לטש יחסית גס, ושייפנו שפכטל רוקבון של נירלט, שזה חומר שהוא יחסית רך, ובכלל הוא מיועד לשיוף ידני. רוקבון של נירלט זה חומר רך, הוא מיועד לשיוף ידני, ולמרות זאת קיבלנו תוצאה יפה מאוד, תוצאה מכובדת. בסוף אפשר לקחת נייר לטש 320 ולעשות שיוף עדין, מהיר, בסלט נמוך, רק בשביל להוריד כל מיני סריטות קטנטנות שנשארו אחרי נייר לטש 150, וזהו, וזה יהיה מוכן לצבע. אז בסרטון הבא אנחנו נעשה צביעה, והסרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אנחנו נעשה סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that